העיר הזאת היא נהיית שמנה, ורק לי אנשים קוראים משקל נוצה. הייתי חייב לעשות משהו, אבל לא מצאתי שום תשובה. אין לי עצמות רחבות, אני שמן. דיאטני, 0 קלוריות. השמנים משתלטים על העיר. כן, אני יודע, גם עליי זה מכביד. תסתכל על עצמך, אתה רוצה להיות כל החיים שלך רזה ולעשות ספורט? כל נפש. אתה לא צריך לאכול יותר, אני אומר לך. אתה לא צריך לאכול בחלב. העולם מחולק לשתיים, לוזרים וגיינרים. אבל אתה יודע, מה יש שם בפנים בכלל? יש שם, מה זה מלבים, ויזצין ועלמים, זה לא מסוכן. אני יודע רק דבר אחד, אני לא חוזר להיות משקל נוצה.